Allez, allez, dis-moi, t'as été. Allez. כן, יש לי הצעה לסדר. לטובתך, תאמין לי, בשנייה. אני חושב שבמצב הזה, באמת, כולנו מאוחדים. השעה 6:10, ראש העיר בטח צריך להתעסק עם דברים נוספים שאנחנו רואים מה קורה פה באזור. אני מציע, אין פה נגד, אין פה בעד, בעת הזאת כולנו מלוכדים, כולנו ביחד. בוא נאשר את הכל פה אחד, קראנו את הכל, כל אחד קיבל את החומר, וראש העיר יתפנה למה שצריך להתעסק באמת. תודה יורם על הרעיון, מתקבל בברכה. שלום לכולם, אני מתכבד להזמין את ראש העיר מר יאיר רביבו לפתוח את ישיבת המועצה מספר 15, בבקשה. ערב טוב, חברי המועצה היקרים, עובדי העירייה, תושבים. אין ספק שאנחנו נמצאים באחת משעותיה המיוחדות של מדינת ישראל. בטח אנחנו הצעירים, בטח יעידו המבוגרים, שזו תקופה שמזכירה יותר את הימים של לפני מלחמת ששת הימים, אבל מאז חלפו למעלה מ-40 שנה, והנה אנחנו כאן ניצבים שוב ונלחמים על קיומנו במובן הרחב של המילה. קיומנו בעולם כולו, משמעות והזהות של המדינה היהודית היחידה בעולם, ואין ספק שגם לנו, הקטנים כאן בלוד, יש מה להגיד בעניין הזה. אני רוצה להודות לכל חברי המועצה, מה שנקרא מימין ומשמאל, מבית ומחוץ, על התמיכה, על הסולידריות. אני מקבל פה חיזוקים מכולם, ואני בהחלט חושב שזה לכבודה של העיר לוד, שאלה נבחריה, ולא בכדי חבר המועצה יורם מרציאנו פתח ואמר, בואו נעשה את הישיבה הזאת מהר, כי באמת הראש לא פה. אנחנו כבר נמצאים 30 יום כשהראש לא פה. בישיבה הקודמת בראשון ביולי, זה היום שבו נקברו הנערים, והנה אנחנו כעבור חודש בדיוק, גם היום קוברים, גם חיילים, ואין ספק שביניהם משהו אסטרטגי, כן? כי כל מוות הוא מוות, אבל גם מה שעברנו סוף שבוע כשהלב נקרא לראות את המשפחה של הדר, ובכלל, פשוט לראות את הפרחים האלה נקטפים. אתמול ראינו את ההלוויה של בנייה שראל. מה אפשר להגיד שאתה רואה את הארוסה? יש כבר הזמנות לחופה בעוד 3 שבועות. קשה, באמת קשה. ואנחנו השתדלנו בחודש הזה להמשיך, כי העיר לוד זו לא עיר שיכולה להפסיק. ואני אתייחס גם לכמה אירועים שלא נותנים לנו גם להפסיק, אבל השתדלנו ככל שניתן. ואני רוצה להודות לכל עובדי העירייה ולכל נושאי התפקידים ומחזיקי התיקים. השתדלנו גם כשאין מצב רוח ואין חשק, והעין אחת נמצאת באינטרנט לראות מה קורה, והעין אחת מנסה לקיים ישיבות, השתדלנו להשאיר את העיר לוד בשגרה, ופחות או יותר אני יכול להגיד שהצלחנו לעמוד במשימה, ואנחנו ממשיכים ונערכים לשיפוצי קיץ ולנסות לעשות קצת טוב לנוער פה באוגוסט. בהנחה שתסתיים המלחמה, תכננו מספר לא מבוטל של אירועים. אבל בהחלט, הלב דואב, הלב כואב, אנחנו נמצאים בחודש קשה, שהוא ממילא חודש קשה לעם ישראל, של בין המצרים. והנה, תפסו אותנו פה בשלוש הפרשות האלה של מטעות מסעי דברים, ראשי תיבות ממד, תפסו אותנו כולנו פה בממד. אז ראשית, מחמאות לציבור בלוד על כך שהייתה פה משמעת גבוהה מאוד. לא הייתה אזעקה שנתקלתי בה שלא ראינו את הציבור מחפש את המרחב המוגן, ונערכנו עם המקלטים, ויש לנו הרבה הפקות לקחים לעתיד שניישם אותם אחרי המלחמה. ואנחנו, חשוב שתדעו שכל בוקר, ומי שרוצה מוזמן, כל בוקר בשעה 9
ישנה הערכת מצב בחמ"ל העירוני בבית ספר הבנים, ביחד עם קורמי המשטרה, פיקוד העורף, מנהלי המכלולים, ואנחנו קיבלנו החלטות לא פשוטות במהלך החודש הזה, אבל העיקריות שבהן זה לנסות ולהמשיך בשגרה בלוד. קיימנו את הקייטנות, אפשרנו את מעונות היום, אפשרנו את השוק בימי שישי ובימי שלישי ושני, השתדלנו לקחת סיכונים מחושבים, יחד עם זאת אירועים המוניים של אלפי אנשים, הופעות זמר וכאלה, חשבנו שזה טיפה יותר מדי, ואמרנו זה, לא, זה גם לא העת, לא העת לשמוח, אין אפשרות לשמוח כשקוברים ככה את הבנים, ואני יבואו ימים טובים בעזרת השם לעם ישראל. אעדכן אתכם שבחדר המצב מגיעים שרים, חברי כנסת, באים להתרשם, ובסך הכל אנחנו מקבלים תשבוכות, ומפה אני רוצה להודות לאגף הביטחון ולמחלקת חירום, אלי דיין, משה ויינשטוק, על כך שאנחנו נמצאים ברמת מוכנות גבוהה. נכון שאנחנו לא אשדוד ולא אשקלון ולא שדרות, אבל בסך הכל למעלה מ-20 אזעקות היו בלוד בשלושה שבועות האחרונים, ובסך הכל, ברוך השם ותודה לאל, גם את לוד מחפשים בגלל שדה התעופה, אבל בסך הכל אף טיל ואף לא רסיס אחד נפל פה בעיר הזאת, ונקווה שכך זה יימשך. אנחנו מחזקים את חיילי צה"ל, אנחנו מניפים את הדגל בגאווה ועושים מפגנים, מפגני אחדות למען צה"ל. חשוב שתדעו שיש בלוד מאות חיילים שנמצאים בעזה, גם בסדיר, גם משפחות בצו 8, מאות משפחות שהבעלים והאבות הלכו והתגייסו בצו 8. יש לנו לא מעט עובדי עירייה שנמצאים עכשיו גם כן בלחימה, ולא מעט ספקים שאנחנו עובדים איתם. למשל הספק הראשי שבימים אלה הזמנו ממנו ארבעה מתקני ספורט, מתקני שעשועים, אז המפעל נמצא באשקלון וכרגע כמעט ולא עובד. אז יש השלכות, אבל בזמן מלחמה יש דברים יותר חשובים. וכמו שאמרתי, אני אומר גם לכם, אז יכול להיות שלא כל בתי הספר יהיו מוכנים בראשון לתשיעי. בסדר. מה זה לעומת הדברים האחרים שאנחנו רואים בחדשות ורואים בטלוויזיה, ומה זה לעומת היישובים שמופגזים ואין שם כמעט שגרת חיים. אז בסך הכל אנחנו מקיימים פה שגרת חיים ויודעים לקחת הכל בפרופורציה. מה שלא נספיק בקיץ נעשה בחופשת סוכות, מה שלא נספיק בחופשת סוכות נעשה בחנוכה, הכל בסדר. העיקר שאנחנו יודעים לקחת את הדברים הנכונים ולתעדף את הדברים הנכונים. יש לנו גם שלושה חיילים שאני מכיר שנפצעו ברמה בינונית, שלושה חיילי צה"ל שאנחנו דואגים לבקר אותם. אחד נפצע בהלם קרב, אחד נפצע בחור אנג'יאנו מאיר שנפצע ונמצא בסורוקה, ואתמול בחור בשם לוי נומבו, עולה חדש מקונגו שגר בגני אביב, חייל גבעתי שנפצע מצלף וגם כן חייו ניצלו בנס. אז אנחנו משתדלים, לא תמיד המידע ידוע, כי בדרך כלל חלילה רק שקורה את הגרוע מכל, או שנפצעים קשה, אז אנחנו יודעים מקצין העיר, אבל ככה בפציעות בינוניות וקלות אנחנו כמעט ולא יודעים. אז מי ששומע ויודע, אז תעבירו לנו את השמות, אנחנו הולכים מבקרים. אני חושב שסך הכל זה נותן תחושה טובה. יש לנו סבתא, סבתא שאיבדה את הנכד שלה, הני גוטליב, הסבא נפטר, גם כן היה פה מראשי הקהילה באוהל אברהם, הוא נפטר, הסבתא בחיים, הני גר פה באזור, הנכד מתן גוטליב מראשון לציון שנהרג. אני יודע על פצוע אנוש, יש לנו פצוע אנוש, תושב העיר לשעבר, הנכד של מוריס בן ישי, שהסבא נפטר לפני חודש והנכד נמצא במצב ממש מונשם ומורדם. ככה אנחנו פחות או יותר יודעים. אז אנחנו מחזקים את צה"ל, אנחנו גם מחזקים את קברניטי המדינה. לא פשוט, שאף אחד לא יקנה לא בראש הממשלה, לא ברמטכ"ל ולא בשרי הקבינט. שום החלטה היא לא החלטה שיודעים מה יהיה בעקבותיה. לכל החלטה יש שיקולים מדיניים ושיקולים כלכליים ושיקולים כאלה ושיקולים מה יגידו או מה יעשו, ואנחנו לא תמיד מאזינים ולא מאזינים בכלל לשיחות בין מנהיגי העולם לראש הממשלה שלנו, ואף פעם אנחנו יודעים איפה המקל ואיפה הגזר. בסך הכל על פניו נראה שהניהול של המלחמה נראה טוב, נראה בשיקול דעת נכון.
אבל קטונו, אנחנו קטונו, רק יכולים לחזק, להתפלל. ואני אתייחס עכשיו לשני דברים במרקם העדים שלנו. לוד בסופו של דבר נמצאת פה במרקם יחסים מאוד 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 עדין עם המגזר הערבי. אנחנו כל הזמן הולכים על התפר הזה בין איך מכבדים את המגזר הערבי. למשל החודש היה חודש הרמדאן ואנחנו בירחנו והשקענו לא מעט כסף בתאורה במגזר הערבי ובתאורה צבעונית ולתת תחושה טובה, כי בכל זאת איש על פי דתו ואמונתו. מצד שני, אנחנו לא יכולים לסבול, לא כאזרחים, לא כאזרחי המדינה הזאת ולא כתושבי העיר הזאת, לא יכולים לסבול חוסר נאמנות. אלה דברים, ופה אני גם כן שמח שקיבלתי פה באמת מכל חברי המועצה את הגיבוי למעשה שהוא נחשב חלוץ, ועכשיו בכל כתבה מזכירים את המעשה הזה. כל כתבה שיש, בלא משנה באיזה ערוץ, מזכירים, פותחים במקרה שלנו, כי אנחנו היינו החלוצים שפיתרנו עובדת שלנו. לשמחתי לא תושבת העיר לוד, כי אני לא מאמין שתושבת העיר לוד הייתה מגיעה לכזאת שפלות. אם כי יש פה גם תושבת שלנו שעובדת ברמלה והתבטאה בצורה בעייתית לא פחות, אבל לא כנגד חיילים. נגד חיילים זה קו אדום. חושב שזה כלכלה, יש ארגון מטעמו, לא הוא בעצמו, יש ארגון שנקרא זכויות העובדים בתמ"ת, שלחו מכתב, שלחנו תשובה. תראו, זה מסוג הדברים, גם עכשיו באתי מבית המשפט המחוזי, תכף אני אתייחס גם למקרה השני. יש מקרים שאתה אומר, אני מאמין במשהו מסוים, ויכול להיות שאני אפסיד, אבל הניצחון הוא ניצחון ערכי. ואני, כשהלכתי למהלך הזה, אני אגיד לכם, אני אפילו סברתי שיותר מרוב, כלומר 60% מהסיכויים, שמערכת המשפט, אם היא תלך עד הסוף, כנראה תחזיר אותה לעבודה. אבל אני מקווה אני מקווה ש-40% יגברו, וגם השופטים יבינו שיש דברים שלא אומרים, וגם אם לא, אני חושב שיש פה אמירה. והאמירה היא שעובדת עירייה שמקבלת משכורת מגוף ממשלתי, לא יכולה לייחל למותם של חיילי צה"ל ולשמוח. לא יכול להיות. עשינו את זה אחד, מהיר, תוך 10 שעות, ואני רוצה להודות לכל הגורמים המקצועיים שהתגייסו לעשות את זה. לפי הספר, שימוע, תבואי, תשמיעי, מה יש לך להגיד, מודה, מודה, תודה רבה, את לא נמצאת בבית ספרנו, ואנחנו מצפים. תמיד זה כנספר נוסף, אישור המועצה, אנחנו פה כולנו פה אחד, כל חברי המועצה מחזקים את ידיך מימין ומשמאל. ואני גם חושב שזה שחברים הערבים לא הגיעו היום, יש בזה טעם לבדם, וצריך גם את זה להגיד, כי אני לא מקבל את העובדה שחבריי במגזר הערבי לא באים לישיבה, כתוצאה מאיזשהו הבעת מחאה. אני לא רואה את זה בעין יפה, כי לא מצד אחד אתה אזרח שווה זכויות. כמו שאתה יודע לקבל, תיתן. ואני לא מוכן לקבל את העובדה הזאת. כמו שכתבתי, אותה כיפת ברזל שמיירטת את אותם טילים שמגיעים, לא מבחינה בין ערבי לבין יהודי. ואני אומר את זה באופן הכי מפורש. אני לא נלחם נגד האזרחים הערבים, לא בעזה ולא בלוד. אני נלחם נגד ארגון שרוצה להשמיד אותנו. ואני אומר את זה באופן הכי חד משמעי. קבל חיזוק מאיתנו, מכולם, בעניין הזה, פה אחד. א', תודה, ואתה גם גיבית אותי גם במהלך הפיתורים, שלחת לי אס-אמס, ואני מודה. אני רוצה, אולי דווקא לזכותם של חברי המועצה, יכול להיות שהם לא באו בלשון להיות אולי נבוכים משהו. אני יכול לציין שלמעט אבית שנמצא נושא בבית חולים עבר ניתוח קשה בבטן, להגיד לזכותם של חברי המועצה שהם גילו איפוק. אני יודע על יותר מהפגנה אחת שפרץ בעצמו מנע בגופו, מה שנקרא. בסך הכל, תראה, אין עדיין את השלב הבא של אומץ לבוא איתי היום לבית משפט להגיד ההפגנה הזאת לא טובה, אבל באיזשהו מקום גם מה שנמצאת בתנועה יותר קיצונית מהשלושה אחרים, לא ראינו אותה בחודש הזה, ובאיזשהו מקום, תראו, נפתח פה גם סוגריים. אחד, לא פשוט להיות במיעוט במדינה כזאת, במדינה שבאמת האתוס פה הציוני היהודי הוא חזק מאוד בצורה מופגנת. כתב מאמר זוהר בעלול שקשה להיות ערבי במדינת ישראל. בסדר, זה פעם אחת. פעם שנייה גיליתי משהו שאני מודה שלא ידעתי כל כך. מסתבר שלוד, דווקא לוד, לפחות שליש מהאוכלוסייה הערבית בה, לפחות, יש לה קרבה ראשונה בעזה. בטורף, לא ידעתי את זה. כל אחד שאני שואל, סבתא, דוד, אח, אחיין, גיס.
מסתבר שיש משהו בקשר הזה של מי שבא מהדרום ומי שאחרי 48 שעזבו. עובדתית, יש פה המון המון המון, מה שלא קיים, אני חושב אולי ברמלה, ששם האפיון של האוכלוסייה הוא שונה. אז זה אומר שברמה, זה מה שאני אמרתי, ברמה האנושית, אחד שאומר כואב לי על האזרחים חפים מפשע, גם לנו כואב. הרמטכ"ל שלנו, בתדרוך שלו, מה הוא אומר? כואב לי על האזרחים החפים מפשע. אבל מכאן ועד לייחל למותם של חיילים זה פסול, ומכאן ועד לארגן לנו הפגנות במרכז העיר, ועכשיו אני אתקן על הסיפור השני, עכשיו באנו מהמחוזי אחרי דיון של 4 שעות, שהתברברנו כל היום, סופו של דבר, גם פה ידענו, ידענו את התוצאה, לצערנו מראש, במדינה שלנו כנראה, עד שזה לא יוגן בחקיקה, כנראה שצריך לקרות משהו מאוד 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 קיצוני, וגם אז לא בטוח שמישהו יבנה ממישהו להפגין. זה בשם חופש הביטוי. אני חושב שזה בעייתי בזמן מלחמה לצאת נגד המדינה. עצוב יותר אגב, שמי שמארגן את ההפגנות האלה זה יהודים. יהודים, כל אלה, אתם יודעים איך שהם נראים ומה, לאן הם שייכים, לשמאל הקיצוני, שהם מארגנים את זה כבסיס, הם נראים הילדים הטובים שמגישים את הבקשה, כל פעם בשם אחר אגב, כי פעם שעברה הייתה הפגנה והפרו כמה צווים, אבל עכשיו בא ארגון אחר, ובטח שבוע הבא יבוא ארגון אחר, ואתה בא ואומר, ריבונו של עולם, איך יכול להיות? עכשיו, הם גם לא אומרים לך את ה... אנחנו נגד האלימות, ואשכרה נגד הטבח בעזה, נגד הכיבוש, דגלי פלסטין, כל הדברים הכי מעצבנים. עכשיו, מי שנפגע, אנחנו לא, להפך, אנחנו היהודים, ראיתם מה זה עושה לנו. זה מחזק אותנו. סולידריות בינינו היא ברמות הכי גבוהות שהמדינה הזאת ידעה. מי שנפגע זה אלה. כי בסוף כל יהודי שעובר שם בכביש, והוא לא מכיר שם מה שאני מספר לכם, שזה אנשים מבחוץ, הוא עובר בחצי שנייה מים שלו, ראתה דגל אשף, ראתה ערבים במרכז העיר. מה הוא אומר? כל ערבי אלות, כך וכך וכך, מחר אני לא אקנה אצל הערבים, והוא מפתח תינה ערבי אלות. אז זה בעיה שלהם. בסוף אני מצפה מערבי אלות השפויים להוקיע את זה. לצערי, אין עדיין את המנהיגות הנכונה במגזר הערבי לבוא ולהגיד, אל תיכנסו לעיר שלנו. אל תיכנסו לעיר שלנו להפגין. כשאנחנו אומרים את זה, זה נשמע סתימת פיות. אם ערבי יבוא ויגיד את זה... היו כמה ערבים שאמרו את זה. אבל לא, אם הם ילכו איתי צעד קדימה, אני חיפשתי יום ערבי שיבוא איתי לבית משפט, להגיד לשופטת, גברתי, זה פוגע בנו. זה לא חופש ביטוי, זה לא נעליים. זה חבר'ה, שאני אומר לכם, אני בפעם הבאה הולך ישר לבג"ץ. הלכנו למחוזי בלוד, איכשהו... זה לא הגוף המתאים. הלכתי לבג"ץ, ואני אגיד לבג"ץ, אנחנו לא רוצים להיות בילין שתיים. בבילין כל יום שישי זה בילוי שלהם. זה אנשים משועממים, שזה הבילוי שלהם. כל הם נפגשים שם, מצלמים, וזה, ומעלים אחר כך לאתרים, משהו מטורף. כן, יש מהקרן החדשה, מממנים אותם. אז בקטע הזה, מה שאני פניתי, ואני עדיין פונה, גם לחברי עמיחי, שאני יודע שהוא הרוח הדומיננטית פה, כי הוא מקבל הרבה פניות, והוא מנסה להדוף. לנשוך שפתיים. ללכת לראות היום את ההלוויה הערכית של הדר גולדין בערב החדשות, תאמינו לי יותר חזק מאשר לשבת עם המטומטמים האלה, סליחה על הביטוי. לחשוק את השיניים ואת השפתיים ולהגיד כואב לי, אבל לא אתן להם את התענוג, כי מה הם רוצים? הם רוצים שנבוא ויהיה בלגן, ופעם שעברה אני מודה, אני בסך הכל עברתי שם, כי אמרו לי החבר'ה מהגרעין שם, עברתי שם להגיד לחבר'ה מהגרעין, חבר'ה לא מתאים, בואו, שמו כמה שירים, התקווה, הייתי איתם, יאללה, עכשיו תלכו. עברתי עם האוטו, ראו אותי כמה חבר'ה, התחילו לצעוק לעברי מילים, בא, יסם, לא ראו בעיניים, תפסו איזה שישה, עצרו אותם, הדביקו אותם לקיר ונהיה חגיגה. אז אני למדתי לקח, ואני מבקש גם מכן, אנחנו אנשי ציבור, לא צריך ללכת לשם, לתת להם לצעוק שעה, שעתיים. אני אישית חושב שהמשטרה, ואני אמרתי להם, בסדר, אין להם ברירה. הפגנה, ביקשו שיעשו. שיתנו להם לעשות את זה במקום נידח, באזור תעשייה. במסגד הגדול, בשוק, לא, בציר כצנלסון הרצל. ציר כצנלסון הרצל זה מקום מרכזי שכל אחד עובר, ואני לא רוצה שיהיה לנו תדמית שבעיר הזאת, ואגב, איך הם קראו לזה? כיכר השועדה, זה גם חוצפה, לקחת שם כיכר הפלמר וקראו לזה כיכר השהידים, זה חוצפה. אבל אלה הדברים, ו... כן, אבל אני בעיקר, מה שאני שבע רצון זה הסולידריות. ראינו פה איך אנשים בלוד שלחו מסעיות. בימים אלה כל החיילים הפצועים באו תורמים, משפצים להם את החדר. מדהים. אני רואה אתכם חברי המועצה, ואני באמת מודה לכם, זה לא מובן מאליו, שאומרים לי בוא, עזבו, בוא נתקתק את המועצה, בוא נחשוב, יש דברים יותר חשובים.
בואו נתחזק כולנו ביחד, כוחנו באחדותנו, כי באמת אני אומר את זה, לא הייתה ולא תהיה מלחמה מוצדקת יותר מהמלחמה הזאת. היו מלחמות שאמרו, תשמע, כבשת השטחים, אתה התגרות, יצאנו מעזה, ברחנו, 2005, אריק שרון, אמרנו להתראות, לא רוצים. הנה, חטפנו טילים. חטפנו... אל תיכנס, אני חושב שזה ניכנס לפוליטיקה. לא, זה מלחמה מוצדקת, זה מה שאני אומר, זה מלחמה מוצדקת. בצד החיובי יש לנו גם גאווה שתושב העיר לוד, יכול להיות שהוא זה שבסופו של דבר יביא את הפתרון שכל כך מייחלים לו במנהרות. חיים סיבוני, אשתו גם עובדת עירייה, שהוא פיתח מערכת שהיום עובדת כבר על הגדר בגבול מצרים, סיני, והוא מתעתק את הפטנט שלו למנהרות. זה נמצא בפיתוח מאוד מתקדם. אני מאוד מקווה שזה יצליח ותהיה לנו עוד גאווה מקומית מסטארט-אפיסט קטן שהולך להביא את הפתרון הגדול שאנחנו כל כך מייחלים לו. אז עד כאן דבריי. אנחנו פשוט ברשותכם נריץ את הדברים, אם יש דברים שהם... כי באמת אנחנו, א', אנחנו רוצים ללכת לפיקוד, לא להיות שם, אבל ללכת לפיקוד לראות שההפגנה עוברת בשלום. אני חושב שברגע שיש הפגנה עכשיו, וזה יכול להיות נפיץ, ואנחנו חיים בעיר מעורבת עם הרבה מאוד... אני אומר, אדוני ראש העיר, אני גם מבקש ממך ללכת לשם, להיות עם הצמרת של הפיקוד שלך, עם המשטרה, עם מי שצריך להיות שם. בואו חבר'ה, נאשר את זה מה שנקרא כמקשה אחת, נחבק את כולם, אני חושב שזה הרגע שאנחנו צריכים לחבק אחד את השני, ואדוני ראש העיר, אנחנו נריץ את זה סעיף סעיף, התשובה היא, אני אתווכח איתך, אני לא מסכים לכל, יש בינינו ויכוחים, שתיגמר המלחמה נמשיך לריב, במלחמה אנחנו ביחד. א', אני מודע, בכל מקרה פורמלית נעבור סעיף סעיף, אם יש למישהו משהו דיון עקרוני, מוזמן לבוא אלינו בשוטף, גם על מיילות, שאני יודע שזה דיון שמעסיק פה אנשים, אבל אנחנו כרגע נריץ את הדברים, כרגע אנחנו... אהרון, כמו בישיבת ועדה ממונה, בדיוק 3 דקות הייתי מריץ את כל ישיבת מועצה. נלמד ממך, יש לנו הרבה מה ללמוד ממך. טוב, אני מבקש להשאיר את השינוי תקנון מלוד. מי בעד? אישור תקנון מלוד, מי בעד? מי נגד? מי נמנע? כולם פה אחד. מבקש להשאיר, להביא לאישור את הדוח הכספי המבוקר של שנת 2013 לתאגיד מלוד. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? כולם בעד, תודה רבה. הסתיימה ישיבה מספר 15. אני נמנע. שוב, אני חושב שבקטע שלה, קודם כל אני מכאן רוצה לאחל הצלחה מרובה בעזרת השם לחיילי צה"ל שעושים עבודה די קשה להגנת ארץ ישראל. וגם מכאן אני רוצה לאחל רפואה שלמה בעזרת השם לכל פצועי צה"ל, ומצד שני להבדיל תנחומים לכל החללים, באמת למשפחותיהם ויקיריהם, שכל אחד מהם נחשב ממש כגיבור ישראל. ושוב, הזכיר ראש העיר את נדמה לי בנייה שאמור להתחתן בעוד 3 שבועות, אז רק לקרוא את הסיפור שלו. בבקשה? בנייה. רק לקרוא את הסיפורים של הגיבורים האלה, פשוט לא להאמין. עכשיו, בעניין הזה של הדוחות הכספיים, כן, אני מסכים שבעת מלחמה, בעת מצב כזה, צריכים להיות אחד, וכמובן לא לחשוב על שום כלום אחר, אבל מצד שני, אז מן הראוי היה בכלל לא להביא לכאן את כל הנושאים האלה, עד כמה שהם חשובים, בכדי שנשאר באיזשהו מקום הכי מאוחדים שבעולם. אני חושב שבקטע של הדוחות הכספיים, אני אמרתי את זה כבר פעם, אני חושב שייתכן שהייתה ישיבת הנהלה ואולי הציגו את הדברים ואולי לא הציגו את הדברים. אני חושב שבכל מה שקשור גם לתקציב, גם לדוחות כספיים, מן הראוי לאפשר לנו זמן מסוים שגם הגזבר יציג את הדברים, רואה החשבון יציג את הדברים. אנחנו... קצת קשה לקבל את הדוחות הכספיים והחמישים. הערה שלך במקום, רק אני אומר פורמלית, שנה שעברה אחת הסיבות שלא קיבלנו את הפרס ניהול תקין, חוץ מזה שאנחנו ועדה קרואה, יש זמן שאתה צריך להעביר דוחות כספיים. כמו שאני מציע, נאשר אותם, בישיבה הבאה יהיה פה הרואה חשבון של התאגיד, על מנת לתת, הרי פורמלית, אין לך יכולת השפעה יותר מדי, זה דוחות קיימים. לא, אין לי יכולת השפעה, אני רוצה לומר... אין לי יכולת השפעה, זה ברור לי. ברור לי גם שחלק גדול מן התקופה, זה בכלל לא בתקופה שלנו כנבחרי ציבור, זה גם ברור לי.
אבל מצד שני, ברור לי שעצם אישור הדוחות הכספיים כפי שהם, מבלי להתייחס לנקודות מסוימות, יכולות אולי, חלילה וחס, לאפשר אולי גם לגזבר ואולי גם לאחרים להמשיך את זה גם השנה. ואני חושב שלזה אני לא אתן יד. מאיר, אז תכף נגיע לסעיף הבא שאומר... תעלה את זה בישיבה הבאה, בעזרת השם. לא, אז א', אני אומר... הוא יביא את הרועכת. אנחנו, בדיוק, אנחנו נאשר את זה היום כי פורמלי צריך לאשר. מעבר לכך אני אגיד שתי הערות. גם התקציב היה צריך לאשר ואולצו לאשר, ואני שוב לא יודע אם כמה חברים פה יודעים לקרוא את התקציב וכמה חברים יודעים להסתכל עליו. אני, שוב, אני חושב שזה חובה עליך כראש עיר לאפשר לנו כנבחרי ציבור לדעת איך לקרוא את התקציב, לדעת מה יש בדוחות הכספיים, ולא כמו איזה, אני לא יודע מה, להרים יד, ולהצביע בעד, וכמו שאומר חברי יורם מרציאנו, בגלל המצב, חבילה אחת לאשר את הכל. מאיר, אנחנו, רגע. קצת קשה לי, אני מצטער. מאיר, אנחנו ביקשנו... ברור, ברור שאני חושב. ברור שאני חושב אתכם. מעלה הסתייגויות לפני. אין שום בעיה. טוב, אתה צודק שבשעה, ביום חמישי בשעה שלוש או ארבע, שאני אקבל את זה, תודה. באמת תודה לך. טוב, בכל אופן, אני נאלץ, כל זמן שאני עדיין באופוזיציה. בסדר, אז הערת פה הערה חשובה בנושא חברי מועצה שפחות בקיאים. יש כאלה יותר בקיאים, יש כאלה פחות בקיאים בקריאה של תקציבים, דוחות כספיים וכו'. אנחנו ביקשנו מהמפעם, אני מקווה מאוד, שזה יקרה, זה בסיבות כאלה שלא יקלו בנו במפעם, ביקשנו הדרכה לנבחרי הציבור. אני מבקש שוב לוודא שזה קורה במהלך ספטמבר, גם לקראת תקציב 2015, שהשנה נעשה אותו יותר מסודר, וגם לגבי דוחות כספיים. אבל בשני משפטים על מיילוד. מיילוד, ראשית, יש שם שינויים, גם בצד המקצועי וגם בצד הנבחר. בצד המקצועי נמצא פה מנכ״ל מיילוד, שהודיע על סיום תפקידו, נאחל לו בהצלחה, הוא יתקבל להיות מנכ״ל מי באר שבע, מי שבע. א', זה אומר שמילו תמיד מתקדמים, תלמדו, קצין משטרה, זה מילו, אחרי ששומעים שהיית בלוד, אז יודעים שעברת את הכל. אז זה מריו, מריו זה הפסד גדול של העיר. אז המאחרים לו בהצלחה, כי הוא מתקדם למשהו גדול יותר. אנחנו עכשיו בתהליך של מכרז, פזית שלידו משמשת, תשמש כממלאת מקום בפועל. זה בצד של הפקידות. בצד של הדירקטוריון, בעקבות השינויים שלקח להם הרבה שנים, למעשה מ-2008, שש שנים מאז הקמת התאגידים שניסו להכניס גורמים בכירים מהעירייה, אז זה קרה רק עכשיו ועדת ניסן, ולכן היום אישרנו בתקנון, זה מה שאישרנו עכשיו, ואנחנו עכשיו מאשרים כחברים בדירקטוריון את הצמרת של העירייה, שזה השלישה שיושבת פה, ראש העיר, מנכ״ל גזבר, שהם יהיו פנימה בתוך הדירקטוריון. אנחנו למעשה אישרנו את זה פעם שעברה, אבל הייתה פה איזו הערה שלדעתי קצת הזויה שאומרת שאנחנו יכולים להצביע על עצמנו, אז אני מביא את אותם שמות כדי לא לפגוע, למרות שפרד עכשיו יצא מהקואליציה ואולי אני לא חייב לו, אני לא רוצה לפגוע בו, אני חושב שראוי שיהיה חבר מועצה מהמגזר הערבי. רוב הבעיות, אגב, אני אגיד את זה על השולחן, רוב הבעיות שיש שם למיילוד, שהם חלק גדול מ-14 מיליון שקל גירעון מצטבר שלהם, זה בגלל המגזר הערבי. נגיד את זה על השולחן, למה? יש בעוד גבייה קשות מאוד, שמבחינת התאגיד, כרגע הם צריכים סיוע גם של אדמות, של המינהל, ואנחנו פונים פה במסלול אחד מול בגץ, מול המינהל ומקורות. גם במסלול של האכיפה, מסתבר שהדרישות של המשטרה לאכיפה מסיבית הן יותר מהכסף שהם חייבים להם. אז התאגיד עושה הרבה פעמים שיקול, אם הוא שם 1,000 שקל על השוטר, או את ה-800 שקל שהוא חייב לו כסף. אז יש פה שיקולים, אבל אנחנו כמדינה, אני תמיד אומר, כמו שאמרתי בדיון הקודם, תחליף כסף בכסף, תשדר שאין הפקרות. תשדר כמו שאתה משלם מים, גם אני משלם מים. לצערנו, דווקא אנשים, בתום לב, חבר כנסת שגר בלוד איציק שמולי, הביא חוק שאי אפשר עכשיו לנתק מים על רקע חוב. כי הוא חשב שבאמת בתל אביב, או מישהו מסכן בהרצליה, או ברעננה, או ברמלה, בלוד זה משיקולים אחרים, פשוט לא משלמים מים. לא משלמים מים, חיברו במגזר הערבי, התאגיד השקיע מיליוני שקלים, בארונות מברזל, ומחיבור תשתיות בסמכת, גבייה שם 15%. זה בעיה. אנחנו כמדינה, אני אומר לכם, צריכים להיאבק על הדברים האלה, של תשתיות. שרתם בלי לקרוא, אז אנחנו יודעים לקרוא, תקשיב. תקשיב, תקשיב, אבל כשאתה בא לתנינה, אני חושב. רגע, מאיר, אני רוצה רגע לחתוך את... משפט. מאיר, תן לי רגע לומר לך משפט. אני ואתה, או אתה ואני, סליחה, לא אחראים לתקציב 2013. בא ראש עיר, תקשיב, בא ראש עיר, שנבחר חודש, אחרי הבחירות,
ניסה, אמר רבותיי, תנו לי צ'אנס. הנה אני אומר לך, יחד איתך, ועם חברי מועצה נוספים, אני אלך לקרב קשה בקריב 2015. למרות שאני אומר לך, גם פה כבר תהיה לך בעיה קשה, למה? כי מן הסתם, אתה יודע, אנחנו אחרי מלחמה, תבוא המדינה, כל אותם שרים שישבו פה, תן לי להשלים איתך. תן לי להשלים משפט. אנחנו הולכים ל-2015, תאמין לי. וליבי, אנחנו הולכים ל-2014, אנחנו הולכים ל-2015, לתקציב 2015, עם כל הכבוד מאיר אצולי, תקציב שהולך להיות פה קטסטרופה, ולא רק פה, בכל מדינת ישראל. נכון. אבל בוא נתפלל לטוב, כרגע מצבנו בעירייה, ברוך השם הוא טוב, אנחנו לא יודעים איזה גזירות נקבל ואיזה תקציבי פיתוח יחתכו, לכן אנחנו... אני איתך, מאיר. שיקול דעת. מאיר, אתה עדיין... יאללה, בוא נצל. אתה עדיין נמנע? בסדר, רגע, שנייה. אתה נמנע? אז אנחנו, רגע, רק סיימנו, כולם בעד נמנע, בוא נסגור את הישיבה הזאת. רק משפט, ראש העיר. אני לא פוגש כל יום בגללו. אבל שנייה, אתה נחייב להגיד משהו, נו. ואתה יודע מה, כדי לדון בתאגיד המים, אתה צריך ישיבה של 8 שעות. אז תשקיע, אני בא. תביא את הרואה את כמו שאתה מבין, אבל שהבין את זה נמצא פה. בוא אחי, במצבים לא נורמליים עושים דברים לא נורמליים. אנחנו במצב לא נורמליים. יצא לי היום לדבר עם מריו, נתתי לו טלפון, מה שיחזור אליי, אני מחכה עדיין לטלפון. יש לנו שתי בעיות. עם אלו שאני רוצה לנצל את ההזדמנות לראות את זה פה, שאני נמצאים פה, לא ידעתי שהם יהיו פה. בעיה אחת, זה הבעיה של, קיבלנו איזה מידע שעושים עכשיו, הולכים להחליף את כל השעונים, חלק מהם יהיו גם דיגיטליים, שעובדים גם שבת, אבל זה בעיה, זה בעיה עתידית. בעיה שבוערת, ישבנו, הם עכשיו נכנסים גם לשכונות, עצמודות קרקע, דיברנו איתם בזמנו, נפגשנו עם המהנדס, נפגשנו עם שם עוד עם צוות, אמרו שכשכנסו לשכונת נבנוף, ישבו איתנו קודם, כי הם עושים שם את זה בחוץ מכוער, מכערים את כל השכונה. פשוט מכערים. ולכן... וואלה, ממש חמוד. פחות שעשינו פה מבררים. ולכן, מריו ופזית, אני מבקש, לפני שאתם נכנסים לשכונה, היה סיכום שמדברים עם ועד השכונה, תיישמו את זה. אתם לא רוצים שאני שומע, אנחנו שם נשבית. אני לא פוגש אותו קודם, כל הכבוד. אני לא פוגש אותו. אלי, תעביר אליי, אני מתאפל בזה. טוב, תודה רבה. ישיבה מספר 15 הסתיימה. אנחנו עוברים... יורם, אנחנו עברנו... שערון, רק משפט, ירד בעיניים. ראש העיר. יורם. ראש העיר, אני מבקש שיהיה דיון מעמיק בכל נושא של תאגיד המים. אני הצעתי לאחד בין לוד לבין רמלה, שלחתי גם מכתב, מכיוון שאנחנו... בסדר, העלית את זה בישיבת ועדת כספים. אוקיי, אני רוצה אבל שיהיה דיון מעמיק עם הרואי חשבון, משהו מסודר, לקבל את כל הדוחות. תודה רבה, אני מתכבד לפתוח את ישיבה מספר 16. אני מבקש להביא לאישור פרוטוקול ישיבת מועצה מספר 14, שנשלח מתאריך 1 ביולי. מי בעד? מי נגד, מי נמנע, כאחד, תודה. בהתאם לחוק תאגידי מים וביוב, התשס"א מוצע לאשר שוב את ההצבעה הקודמת לחברי דירקטוריון מלוד. אנחנו נצא החוצה. רגע, אני אקריא. אליסה, בבקשה, תבוא לאשר את השמות. אני רק תביא את המשקפיים משם, אני לא שומע משקפיים. חבר, בהמשך למה שאמר מנכ"ל העירייה, בסעיף 3, על סדר היום, אנחנו רוצים להעלות להצבעה את נציגי המועצה, ראש העיר יאיר רביבו, פארג' אבן פארג', ונציגי העירייה אהרון אטיאס מנכ"ל וציון הדר גזבר. שהם יהיו בתאגיד של מלוד. מי בעד ירים את ידו? מי נגד? מי נמנע? תודה רבה. תמשיך. ישיבה הכי קצרה שהעברת, תמשיך. כן, זה נכון. תן להם כדי שיבואו.
יצחן בעיני. אז זה מה שעשו בזה, תשתלט. החלטה. אושר, זה לא פייר, כזה חמש שניות, קצר. תודה רבה. סעיף 4, ענייני מנהל כספים. אני מבקש להביא לאישור את כל ההחלטות שהתקבלו בוועדת כספים מספר 08-14, מתאריך ה-30/7. מי בעד? מנגד, מנמנע, פה אחד. תודה רבה. עם לשכת מנכ״ל. מבוקש לאשר הרכב ועדת השקעות. חברי הוועדה יהיו גזבר העירייה, הוא יהיה יושב ראש הוועדה. חברים יהיו מנכ״ל העירייה, שירן בוקרה, אסתי רוט ואורי צדוק. מי בעד? מי נגד? זה בדרך כלל רק אנשי שהם תואר בכספים או גזבר העירייה. אגב, זה לתקופות טובות. ברוך השם, העירייה נמצאת בשלב שיש לה כסף בקופה והיא צריכה להשקיע אותו באפיק סולידי. לא באפיקים שהלודאים אוהבים להמר. אני חייך להודות שכל קמפיין הבחירות שלי הייתי נגד ציון הדעת, ואני רואה בעשרה חודשים האלה. תשמע, תודה רבה. אני מבין. סעיף מספר 6. למה היית בעדו? הוא השאיר הרבה כסף. אז אמרת, הוא מבין איפה הכסף. סעיף מספר 6, מחלקת נכסים בבעלות עיריית לוד קרקע בשטח של 1,362 מטר רבוע בגוש 3962 חלקה 44 ברחוב טוויטו בלוד, וראש העיר מבקש להסביר. רק שנייה, אפשר? יש לעירייה, כן, תרף גיל, כמה אני יודע שרוצאת כבר פוסט בעניין, כל הכבוד. אני האמת לא צריך להסביר, אני כבר רציתי לגיליים. כן, אז רגע, אני רק רוצה לציין. רגע, אז רק תרף, רק נסביר את זה תחילת הדרך, יש לה... כולם יודעים שזה תיאור בר השגה. כן, אז רק נסביר את זה... איך זה נראה. נסביר את זה במשפט. לעירייה, אתם יודעים שיש ערים, למשל בראשון, שבהקמת העיר, אז במושבה נשארו המון אדמות לעירייה, ואז החברה הכלכלית עשתה מזה הרבה כסף שם. לעיריית לוד יחסית אין הרבה אדמות, פעם עלת המגרש, מי שזוכר, מכרו את זה למיראז', עשו כמה מיליונים, אין הרבה אדמות שנקראות טאבו עירייה, יש מעט מאוד. אחד הנכסים שיש לנו, בגודל של כדונם וחצי, נמצא מול לשכת ראש העיר הישנה, יש שם את המשרדים של ועד העובדים. רגע, זה רק דונם וחצי? 1,362. לפי הפוסט אני חשבתי איזה שכונה. לא יודע מאיפה הוא הביא את ההדמיה, מאיפה ההדמיה? גיל מצא ההדמיה. אנחנו עוד לא, איך אומרים, הוא רתם את ההגדלה לפני הסוסים, בסך הכל יש לנו דונם וחצי, ואנחנו רוצים לבקש משר הפנים, וזה התהליך היום. אנחנו רוצים לבקש משר הפנים אישור למכור את הדונם וחצי. אחרי שהוא ייתן לנו אישור, אנחנו נביא שמאי ונראה כמה זה שווה, ואז נוציא את זה. הואיל וזה האדמה שלנו, חשבנו, וגם מחזיק תיק הדיור הציבורי, לזכותו יאמר שכל הזמן בא ואומר לי מה עם הדיור הציבורי, מה עם הדיור הציבורי, אנחנו בתנאי המכרז נודיע שהיעד של השימוש הזה הוא שימוש ציבורי. כלומר, אנחנו נחפש יזמים שיעשו שם איזושהי קלקולציה הוגנת בין החלק היזמי שלהם לבין ההפרשה לדיור ציבורי, ומתוך כוונה שהפיילוט הזה יצליח ונוכל לקדם פה דיור ציבורי. אין שם הרבה זכויות בנייה, יש שם דונם וחצי. אחרי ששר הפנים ייתן לנו אישור, אני מאמין שהוא ייתן לנו אישור, נביא את זה שוב, נוציא למכרז. משהו כזה. יש, היום יש... משהו, היום זה 22, יורם, 22 היום. לא בטוח, לא, אני חושב ש-22. יש שם אגב, יש שם גם גן ילדים, אם הוא יפנה אותו... אני אגב לידידי וחברי היקר גיל חדש, מחזיק הדיור הציבורי, רוצה להגיד גם לך, ראש העיר, שהגיע הזמן שאנחנו נחשוב במושגים של להביא אוכלוסייה טובה, ואביב בטח מכיר את זה מההיכרויות שלו עם יזמים. כשאתה בונה 22 יחידות דיור לדונם וחצי, עוד הפעם אתה מאיזו אוכלוסייה. אז הגיע הזמן לבנות קצת יותר איכותי, ולהביא אוכלוסיות קצת יותר חזקות. אז א', אני מבקש מכל מי שמכיר יזמים, באמת לא ברמה של ניגוד עניינים או כאלה, אנחנו אמורים בתקופה הקרובה, באמצעות המינהל, לפרסם פה מאות יחידות דיור בלוד. פרויקט צגי, הבטיחו לנו, אני מקווה שהמלחמה לא שיבשה, שעד סוף אוגוסט, כלומר עד סוף החודש הזה, יצא פרויקט צגי במתכונת טובה של כ-220 יחידות דיור. יש לנו מער 3, מער 6, יש את כל השטחים הריקים שאתם מכירים במרכז העיר, הם הבשילו סוף סוף ליציאה. פרויקט החיסמר, שסיימנו את כל הבירוקרטיה שלו, יש לו עוד 700 יחידות דיור לציבור דתי-לאומי כללי, מעבר לאוכלוסייה החרדית. אז אני מקווה שיבואו יזמים. השבוע אני הופתעתי, אתה שומע יורם, אתה בנדלן קצת מכיר. כן. התדפק על דלתי
פרשקובסקי, שהוא בונה בשואה, בונה ב... הוא ידפק על דלתי, אמר, תקשיב, הציעו לי לקנות את המתחם של שעל, מה אתה אומר? מתחם של שעל, זה שם, זה מאות יחידות דיור, והוא רצה לדעת אם האזור טוב, אם אנחנו נעזור לו, אם מה קורה שם באזור של טלרד, שגם אותו קנו, אבל פרשקובסקי, ששמחתי שזה לראשונה, דפק לנו על הדלת, אחד שבונה בשואם, במודיעין, ברחובות הירוקה, בונה. אז אני נתנו לו את כל התחושה הטובה, כי הוא קצת פחד, מה יקרה, מה אתה אומר שם. אני מקווה מאוד שהוא כן, הוא יקנה את העסקה, כי זה כבר, זה מישהו שקנה. לא, פתרו את זה, פתרו את האדמה. ויש את טלרד, שגם כן הבן של הנשיא קונגרס, גם קנה את טלרד ב-130 מיליון שקל, וגם שם אפשר לעשות שילוב של... מירלשווילי, מיכו. הוא קנה את טלרד. והם רוצים לעשות שם שילוב של מגורים, של משרדים. זה קרוב, זה אזור טוב, זה קרוב לגרעין, קרוב לבית ספר הבנים של סטודנטים, זה אזור שאפשר לעשות איתו דברים יפים. אנחנו צריכים בלוד יזמים טובים. אני מקווה שתוך שנה יצא הפרויקט של הרצל קצנלסון, של יסקי, 700 יחידות דיור. שם תביא גינדי כזה, תביא שיקון ובינוי. אנחנו רוצים יזמים טובים. אני מציע לך מישהו שאולי לא תמך בך, אבל... לא משנה, זה לא משנה. הוא היה אחד המנכ"לים המובילים בתחום הדיור, ליאור ברדוגו, הופיע המון בערוץ 2, נותן עצות. יורם, כל אחד שרוצה... האדם עושה מהפכה בתחום הנדל"ן, ליאור, בפרי נדל"ן. אני... אז א', כמו שאמרנו, לשמחתנו, לא צריך ניגוד עניינים, כי 90% מה... 90% מהמכרזים האלה זה מינהל מקרקעי ישראל, הוא מוציא מכרזים. פשוט להגיד לאנשים, לכו תשתתפו, כי היו מקרים בסגי, הוציאו את זה 3 פעמים, אף אחד לא ניגש. אני אמרתי לך את ליאור, כיועץ שלך בנושאים האלה, כי יש לו... אתה רחוק, כבר יועץ, אמרת שהשתתף, כבר נהיה יועץ. לא, לא, טוב, אני לא רוצה שירוויח. לא, בסדר, אין לי בעיה, אין לי בעיה. שירוויח במקומות אחרים. אגב, גם גני אביב, אני מקווה שעד סוף השנה יצא שכונה של 350 צמודי קרקע לכוחות הביטחון, לשוטרים ולתושבי גני אביב. יש מה להוציא בעיר. העיר, קיבלנו גם 640 דונם מעמק לוד. 300 מהם מיועדים להרחבת גני אביב ו-300 מדרום לפרדס ניר, שגם שכונה לזוגות צעירים במגזר. יש אדמות, יש תוכניות, יש רעיונות, יש לנו את אדמות גינתון שהם על השולחן. יש שכונת בן שמן שאפשר בשנים הקרובות. הבעיה שלנו זה כשיהיה תדמית טובה. למה אני לא סתם נלחם שלא יעשו את ההפגנות האלה, ואני מקווה גם שלא יסקרו אותם. כי אנחנו צריכים לשפר את תדמית העיר לוד, ושאנשים יגידו, וואלה, לוד זה השקעה טובה. ואתם רואים שכל האנשים, כל הכלכלנים, הרי באים אלינו עכשיו אנשים שצריכים לשלם דמי השבחה. אומרים, מה עשיתם בלוד? המחירים עולים, ההיטלים עולים. אז בסדר, ברוך השם שזה עולה, אנחנו רוצים שזה באמת יהיה רק לתדמית טובה. אז זה לגבי הדונם וחצי, מי בעד? רגע, רושם, משפט, עד שאני... ראשית, אני העליתי פוסט ואני לא ציינתי את ה... שראש העיר דחף את זה, ובאמת אני אנצל את הבמה ויודה לראש העיר שהוא הוביל את כל הפרויקט. אמיר לי שתהיה בריא, אתה מקלל בסלון ומתנצל בשיעור. לא, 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 זה בסדר. ולך, יורם מרציאני, אני אומר, יורם, ולך אני אומר, אחי, בידידי, זה סנונית ראשונה, נכון, זה 22, 30, אבל זה מה שנקרא סנונית ראשונה, לקראת הבאות. שלוש ראש העיר, לגבי הסעיף, אני ביקשתי בזמנו לישום בהנהלה שזה באמצעות מכרז. רק לתקן את זה. אנחנו ציין והתגשנו. אוקיי, וארבע, אני מבקש כל... כן, כן, כמו שאמרת, אין בעיה, מכרז, ורק את הנושא של הקריטריונים לדיור ציבורי, שזה יהיה בשיתוף מולי. תודה. תודה. תודה רבה. לסעיף, מי בעד? מי נגד, מי נמנע, פה אחד, תודה. אני מבקש מכולם לצאת, אנחנו נתנים בסעיף כוח אדם בבקשה. מי שהוא לא חבר מועצה כמובן, יורם? לא, יורם, מסתכל עליי. תיקנתי מהר. מצלמות בבקשה לחבות. טובה. מה? טוב, יצאו כולם? אנחנו מבקשים להביא לאישור
יורצ'י, תזמין את שמעון פרס, יורצ'י, אורח כבוד שלנו. לא, לא, אני מנת תראה לי, קרה ישיבת מועצה. אני יודע איך היום אמיר פרס מקבל אזרחות כבוד בכל מקום. תקשיב, אתה לא תגע, אני חושב שמה שאמיר פרס עשה במדינת ישראל במלחמה האחרונה, אני חושב שמין הראוי שהמועצה הזאת... יש לנו רחוב פנוי, נתנו לבנק מזרחי, לא ישרו לנו. לא, לא, אני כאן רחוב. לא, לא. היי, הכל בסדר. איך אמר, אתה יודע, פגשתי את אריה דרעי את המפחד באלולו באשדוד. אמר לי אריה דרעי, אני הולך לכתוב לוועדת פרס ישראל כי מגיע לו פרס ישראל. ולוד, זה בסמכותך. אני חושב שמגיע לו תשובה של כבוד. החלט. אם להזמין אותו פה... להזמין אותו, כן. ולתת לו... אגב, אמרנו שמחות, השירבו שמחות. בכלל המלחמה הזאת הוכיחה את דעת גדול ישראל.